בסרטון הזה אני רוצה להראות איך אנחנו משנים את העמודים הפנימיים, עמוד אודות, מוצרים וצור קשר. נתחיל עם אודות. אני עומדת על עמוד אודות, לוחצת למעלה עריכה, ובעצם אני מגיעה לעמוד שבנוי שוב מקוביות. אוקיי? אז יש לנו אזור אפור, ואני נכנסת כאן, יש לי את קובייה של כותרת, אני נכנסת, פותחת פה את גלגל השיניים, ובמקום סטייל אומנות ויצירה בסטייל אני יכולה לרשום את מה שאני רוצה, למשל אריסטוקרט. הסלוגן, מה הסלוגן שלנו? בואו נראה כאן, בוטיק לעיצובים יפים וטעימים. בוטיק לעיצובים יפים וטעימים. ואני לוחצת על גלגל השיניים, סוגרת. אחר כך יש לנו כותרת נוספת, אני שוב נכנסת ומשנה. לגבי התמונה, אני נכנסת פה לתמונה, במקום בחירת תמונה אני לוחצת מחיקה, בחירת תמונה, ומעלה את התמונה שאני רוצה לשים פה. נגיד זאת או כל תמונה אחרת דרך העלאת קבצים או מספריית המדיה. אוקיי? אז כרגע אני לא רוצה להעלות תמונה אחרת. בואו נעלה את התמונה בחזרה שהייתה, זאת התמונה הזאתי. עכשיו משהו חשוב שצריך לדעת את זה לגבי כל תמונה שאנחנו מעלים באתר. אנחנו משנים את הכותרת. במקום המספר אנחנו נרשום פה למשל משהו שקשור ושיקדם את הנושא שלנו, את התחום שלנו. אז אני ארשום אריסטוקרט, עיצוב, בוטיק לעיצובים טעימים. אני יכולה גם לרשום עיצובי פירות כדי לקדם את זה עוד יותר, כדי שזה יהיה מקודם הנושא של עיצובי פירות. וגם פה בטקסט חלופי אני דואגת שיהיה רשום אותו דבר. זה מאוד מאוד חשוב לקידום בגוגל ולנגישות. אוקיי? ו-add to post. אני מוסיפה את התמונה לעמוד וסוגרת פה את הגלגל שיניים. אותו דבר אני ממשיכה הלאה. אם אנחנו נסתכל על העמוד, קליק ימני יצג עמוד, אנחנו נראה שיש לנו כאן שתי טבלאות. רק רגע. יש לנו כאן שתי טבלאות, שתי עמודות, סליחה. אז כדי לערוך אותם, אנחנו חוזרים לעריכה, פותחת את עורך הטקסט, הקובייה הימנית, כאן, פתיחת עורך טקסט, ומשנה את התוכן. אחרי שאני משנה את התוכן, אחרי שאני משנה את התוכן, אני לוחצת כאן Update Content. שוב, פותחת גם פה את גלגל השיניים, משנה, פתיחת עורך טקסט, משנה את התוכן, Update Content, סוגרת את גלגל השיניים, ועוברת לכותרת הבאה. גם פה אני משנה. אחרי שסיימתי לשנות את הקוביות, אני לוחצת פה בצד שמאל על עדכון. אותו דבר אני גם עושה בעמודים הנוספים. בעמוד צור קשר, אני רוצה לשנות גם את המפה, וגם פה את סטיילי, במקום סטיילי שיהיה כתוב הפרטים של העסק שלנו. אז אני לוחצת על עריכה. פה בעצם יש לי קובייה אחת של מפות. אני פותחת את הקובייה בגלגל השיניים. במקום הכתובת הזאת אני רושמת את הכתובת שלי. נגיד הרב קוק 29, פסיק בני ברק, פסיק ישראל. וסוגרת את גלגל השיניים. פותחת פה את עורך הטקסט על ידי לחיצה על גלגל השיניים ופתיחת עורך טקסט, ואחר כך אני משנה כאן. במקום סטייל אומנות ויצירה בסטייל אני ארשום אריסטוקרט. אפשר גם באנגלית אם רוצים. עיצובים, בוטיק לעיצובים טעימים. וכאן אני משנה את הטלפון, את הפקס, את המייל, update content לא לשכוח, וכמובן עדכון. מה שנשאר לנו עכשיו עוד לשנות זה את עמוד מוצרים.
עמוד מוצרים בעצם בנוי מטקסט ותמונה. אז ברגע שיש לכם תמונה, למשל נגיד כאן יהיה תמונה קטנה של עיצוב פירות, מה אנחנו עושים? תמונה עיצוב פירות למשל, קטגוריה נוספת זה שוקולדים וכדומה. אנחנו לוחצים פה על עריכה. יש לנו תמונה וטקסט. אני נכנסת דרך גלגל השיניים, בוחרת תמונה אחרת וסוגרת, ועוברת לטקסט, פתיחת עורך טקסט, משנה את הטקסט למה שאני רוצה, update content, ככה אני עושה על כל קטגוריה, על כל אזור, ועדכון. בעצם למדנו ככה לערוך את העמודים שבנויים בצורה של בלוקים.